מיוחד. הלכתי ורציין, זו מופע רגיל. יש לי הרבה אנשים להציג. אבל מנגן איתנו כבר הוא קרה בשנים, ותמיד נותן לו בדיסטור של הכבד ביותר. תל אביב, אני רוצה לראות את כל האצבעות שלכם באוויר. תעשו מלא מלא כבוד למסייה. סשן כזה, היוואסקה מדברי כזה בג'ונגל, ומצאנו את רוג'ריו, הרום, הוא היה לבד, ניגן עם קוקוסים. ואז שאלתי אותו, רוג'ריו, רוצה לבוא לרגע עם אינפקטד משהו? הוא אמר לי, אולי, תצטרף. ניגן עם סווידיש האוס מאפיה 5 שנים, ואז חזר בחזרה. אז תל אביב, כל הידיים באוויר. תעשו מלא כבוד! למיסטר! שלנו פה על הבמה. תל אביב, מלא כבוד לאדם! אוהבים אתכם.